איזה ילדים חמודים. היי חבר'ה, תכירו, זה סבא שלי, צדוק, וזאת סבתא שלי, אסתר. שלום. סבא סבתא, תכירו, אלו רוי, מאי, סנדי וסטפן. נכון. כולם נולדו באמריקה? צדוק, אסתר, מזל שאתם כאן, בלעדיכם לא היה תיאור. אבוי! רק המחשבה על זה עושה לי רע. איך נוכל להכיר מקרוב מה שלמדנו בשיעורי היסטוריה, גיאוגרפיה? חמוד אתה, חשוב לך הטיול. אחרי כל הקניות שעשינו אתמול, איך לא? 5 קילו סוכריות גומי, 10 חטיפים, 30 מסטיקים. אז יהיה להם קוראים בשיניים. תגיד לי סבא, מה יש לך בתיק הגדול הזה? ספרים, הרבה ספרים. המון. כן, בדיוק. בוא אני אראה לכם. בבקשה. זה כל מקום באתר, קצת שתלמדו, לא יזיק לכם, בבקשה. זה מגדיר צמחים. מגדיר צמחים? תביא לראות, תביא. בבקשה. די חנאה. מה, אתה פסיכי אתה? אוי. וזה שירון שנוכל לשיר. מה לשיר? הבאנו MP4? כאילו דה? מיידלה, זה לא מסוכן הדבר הזה. זה יכול להיכנס לאוזן ולא לצאת. OMG. טוב, חבר'ה. הגיע הזמן להיכנס לקצב הטיול עם קצת שירי ארץ ישראל שכולנו גדלנו איתם. שירים זה דבר טוב. איזה חתם, מצב רוח, והראש בעננים. מה זה פה שירי יום הולדת? אתה בטיול! אצלנו בטיולים שרו רק שירי מולדת. נכון. עוד בימים שבתקליט היה חום. צדוק, שיר להם משהו. סבא, השירים שאנחנו מכירים. נו בוודאי, אלה שירים של 60 שנות מדינה. נתחיל. נערה טובה יפת עיניים, לנו יש מקיף ח' ט'2. סילה! לא ככה! בוא נראה לה. נערה טובה יפת עיניים, לנו יש בארץ ישראל. עוד משהו, בבקשה. אור הכרוב ואור עטרת עגבניה. בסנדוויץ' בקפיטריה? אוי וגם. אני אנסה משהו אולי. כל פעמונים קורא בעיר העתיקה, כל אוכלים מכריז. כל מוצר בשקל. איזה שקל? מה שוק עכשיו? שוק ראשון, תורם שלישי. ננסה משהו אחר אולי. השמש תדום בין עזה ל... ראשון? אוי ואיזה ניר. טוב. אבא לבולה. כן, אוי, שפצקי, אבל בוא. את השירים הבאים בטוח תכירו. נו שבה, איך שרתי? משהו מצוין, יותר טוב מלהקת גבעת רון. יופי.